הכל יחסי. איזה מהעגלים יותר גדול? אז השמאלי נראה יותר גדול, אבל תכלס הם בדיוק באותו גודל. באותו אופן, כמו שכאן אנחנו רואים את היחסיות בצורה ויזואלית, ברגע שזה ליד קטנים זה נראה גדול יותר, וליד גדולים זה נראה קטן יותר. באותו אופן זה פועל גם כשאנשים בוחרים מה לקנות בהחלטה הצרכנית שלהם. עשו ניסוי. יש לנו כמה סוגי בירות, A ו-B, אחד עולה 1 פאונד, השני עולה 2 פאונד. זאת הייתה ההתפלגות, 33% קנו 1 פאונד ו-67% קנו את הבירה של 2 פאונד. הוסיפו אופציה נוספת, את האופציה של C, בירה זולה יותר. ברגע שהוסיפו את הבירה הזולה, אף אחד לא קנה אותו דרך אגב, אבל השתנו לגמרי היחסים. פתאום הרבה יותר אנשים הסכימו לקנות את הבירה ההיא, את הבירה הזולה יותר, את הבירה של הדולר, של 1 פאונד, סליחה. עשו עוד ניסוי, שמו רק את שלושת אלה, את A, B ו-D. פתאום אף אחד לא רצה את A, 90% רצו את B ו10% רצו את D. אוקיי? עכשיו תחשבו, יש לכם אלכוהול, יש לכם תפריט. מה אתם עושים עם התפריט? אתם רוצים שאנשים יקנו את המנות היותר יקרות? כל מה שאתם צריכים לעשות זה להציע מנה אפילו עוד יותר יקרה. זה יגרום לאנשים לפחות דווקא יותר את המנות היקרות. אוקיי? עכשיו תבינו, האחוזים האלה זה אחוזים שבעלי עסקים נלחמים עליהם בשיווק, מוצאים כספים, 101 דברים, משנים מוצרים. חבר'ה, בן אדם לא עשה כלום, שימו לב, זה בקושי קנו את זה אפילו.